ניתוח הרמת סינוס זה פעולה שהיא פעולה מאוד מאוד חשובה להשתלת עצם בלסת העליונה באזורים האחוריים. הרבה מטופלים מאוד חוששים מניתוח הרמת סינוס, ואני תמיד אוהב להפריך מיתוסים. אז נתחיל מהסוף. מבחינת המטופל, ניתוח הרמת סינוס זה פעולה שבה הוא לא מרגיש שום דבר. גם ההתאוששות ממנה לא אמורה להיות משהו דרמטי. הניתוח הזה הוא ניתוח שצריך לבצע אותו עם הרבה מאוד מיומנות והקפדה יתרה. אי אפשר להפריז בחשיבות של שמירה על סטריליות ותנאי עבודה סופר מוקפדים. יש חשיבות מאוד גדולה לצוות הרפואי סביב הכירורג שתומכים בו ומאפשרים לבצע את הפעולה גם מבחינה כירורגית בתנאים אידיאליים וגם מבחינת השמירה על הסטריליות. למה? כי הסינוס הוא מאוד מאוד רגיש ולפעמים ההבדל בין הצלחה לבין כישלון טוטלי מאוד תלוי באופן שבו הניתוח בוצע על ידי הידיים של הרופא, שזה נכון תמיד, אבל גם מאוד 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 חשובה הסביבה הסטרילית תוך כדי הניתוח.